גיק אאוט. גיק אאוט. כל מה שגיק. עם ינאי בנוח, הדס ניסן ואבנר מרב. ובאתי ואני כזה, כולי עם אבסוט כזה, ותחפוצת של בטמן 66, צמודה כזאת, אז אני בא, ניגש לקופאית ואני עושה לה, שני כרטיסים בבקשה! והיא הסתכלה עליי ואמרה לי, אדוני, הכרטיסים לקומיקון נמכרו לפני חודשים כבר. לך, לך הביתה, אתה והתחפוצת המיוזעת שלך. ברוכים הבאים לפרק ה-48 של גיקה, אותה תוכנית השבועית. על כל מה שגיק. מהדורת קומיקון מיוחדת! אני ענאי ואני גיק גיימר וקומיקאי, ויום אחד יהיה לי פאנל בקומיקון. יחד איתי מגישים את גיקה. הדס ניסן ו... אבנר מרב. מה יהיה לנו בפרק הקרוב הזה? גל גדות נחשפת בתלבושת וונדר וומן, באטמן וסופרמן בטיזר לוהט מקומיקון, חדשות ענקיות על אנטמן קטנטן, הגלקסיה מעולם לא נשמרה כל כך טוב, פוסטר מלא... גלקסיה שמורה במצב טוב. ברופא. פוסטר מלא אולטרונים, סרט עם שישה סיניסטרים, ההוביט נגד דוקטור או ועוד המון, אז בואו נתחיל, כמו כל שבוע. אנחנו מביאים לכם את כל מה שחם בתרבות הגיק השבוע, מבזק החדשות, כל הקליפים, התמונות והנושאים שאנחנו מזכירים במבזק, זמינים לצפייה באתר שלנו, geekstar.co.il. גיק אאוט. טיז מי בייבי. טיז הראשון לסרט בטמן נגד סופרמן הוקרן השבוע בפאנל של DC קומיקס ווורנר ברדרס בקומיקון, והציג לנו את בטמן נגד סופרמן, כי זה מה ש... נראה שבטמן של בט אפלק וסופרמן של הנרי קאביל לא כל כך מסכימים, יכול להיות שהסכסוך ביניהם הוא על רקע אי הסכמה לגבי מבצע צוק איתן, אנחנו עוד לא יודעים. בטוח. טוב, ברור שלא. בהמשך התוכנית ננתח לטיזר הזה את האמא. ואחרי הפאנל, זק סניידר, הבמאי של באטמן לב סופרמן, שחרר בטוויטר את התמונה הראשונה של גל גדות בתלבושת וונדר וומן בלוק אפל במיוחד, כמו כן. שאנחנו מצפים לו. כמעט מונוקרומטי, ממש... כן. ספיה, זה נראה... יותר ספיה. כן, אנחנו נרחיב לנתח את הלוק הזה בהמשך. סיכום מרוול! גם למרוול היה הפאנל בקומיקון, והאמת, יותר שווה מהפאנל של DC. הנה החדשות החמות מקומיקון עבור מרוול. קורי סטול, ששיחק את פיטר רוסו בבית הקלפים, ישחק את ילו ג'קט, גיבור נבל מהעולם של אנטמן. מן הסתם הוא יעשה את זה רק בסרט אנטמן. כן. עוד תפקיד שאושר לנו רשמית, אבנג'לין לילי, תשחק את הופ ונדיין, היא הבת של הנק פים, שיגולם על ידי מייקל דאגלס, שלא הוא האנטמן הראשון. אגב, ונדיין זה השם המקורי של ג'נט פים. אוקיי, אנטמן יצא ביולי 2015, אנחנו ממשיכים לשומרי הגלקסיה, עוד לא הקולנוע וכבר עושה גלים, מרוול הכריזה ששומרי הגלקסיה 2 יצא ביולי 2017, ויכתב ויבוים על ידי ג'יימס גן, שכתב וביים את הראשון. נראה שגן עשה שם אחלה עבודה, כולנו נגלה בסופה שקרוב, כששומרי הגלקסיה יגיע לבתי הקולנוע בישראל, ובפרק הבא של גיקאוט נזכור אותו. Yes. פאק כן, סוף סוף. ועוד קצת משומרי הגלקסיה, הוכרזה סדרת אנימציה של גארדיאנס, שנראית די מגניבה, וכדי להכין אותנו אליה, השומרים ייתנו הופעות אורח בסדרות האנימציה האחרות של מרוול. לקראת קומיקון ובמהלכו, מרוול גם שחררו פוסטר בשמונה חלקים של אבנג'רס עידן אולטרון. פאזל. בזל, כן? בזל. כן, הפוסטר נחשפים כל מיני דברים מגניבים. דבר ראשון, נראה כאילו האבנג'רס באמת have their hands full עם ה... עם הצבא של אולטרון, הם לא מצליחים כן. כבר להתגבר עליו. רואים שם מבט ראשון על ויז'ן, מאורפל משהו, אבל פעם ראשונה שאנחנו באמת רואים איזשהו ייצוג חזותי. את ישבנו חזותי. של ויז'ן. כן, ישבנו המוצק של ויז'ן. ואנחנו רואים את החליפה של בלק ווידו, שיתרונית משהו, ובהמשך התוכנית נרחיב גם על הפוסטר הזה. מהרקולס לשזם. דוויין דה רוק ג'ונסון רומז כבר הרבה זמן שהוא הולך לגלם תפקיד בסרט של DC, והשבוע הוא נתן... The H stands for Hercules בשזם, דרך אגב. באמת? הוא רומז שהוא הולך לשחק תפקיד בסרט של DC, והשבוע הוא נתן רמז מאוד מאוד עווה, יותר עווה משרירי הזרוע שלו. דוויין אמר שלגבי התפקיד שלו צריך רק להגיד את המילה. והוא כמובן רומז למילה שזם, שהופכת את הילד הקטן בילי באטסון לגיבור העל שזם, שיש לו... כוחות שמשתווים לשל סופרמן. כמה ימים לאחר מכן, דה רוק העלה לטוויטר שלו תמונה של סופרמן, שזם והאויב שלו בלק אדם, שיש לו כוחות שווים לשל שזם, וגם משתמש במילה שזם כדי להפוך לבלק אדם. אז את מי מהם דה רוק מבשל, נצטרך לחכות ולרחרח. האם יש לנו בלק פנת'ר? השחקן הבריטי ג'ון בויגה צייץ השבוע בטוויטר שהוא מזמין טיסה לווקנדה. ווקנדה, למי שלא יודע, זה האומה האפריקנית הפיקטיבית שממנה מגיע המלך טצ'אלה, לא הוא בלק פנת'ר. לא ברור אם מדובר בהכרזה חד צדדית של wishful thinking או בהכרזה באיזשהו מגעים עם מרוול. אנחנו נחכה, אבל הוא כבר מזמן הצהיר בויגה שהוא ממש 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 רוצה תפקיד ביקום של מרוול, ובזמן הקרוב אנחנו נראה אותו באפיסוד 7 של סטאר וורס. ניב מאוד, הלוואי שזה אמת.
אולפני סוני החליטו להוציא את הסרט של סיניסטר סיקס לפני הספיידרמן המופלא 3. יש! אולפני סיניסטר סיקס של סוני זה השאר השיר שמח של עולם. של גיקס. התוכנית העכשווית היא להוציא את הסיניסטר סיקס ב-11 לנובמבר 2016, ואת ספיידרמן המופלא 3 ב-2018. את התאריך הקודם של ספיידרמן, ה-10 ביוני, נתנו לסרט של אנצ'ארטד. אז נחכה, נראה מה התפתח. המפיק של דוקטור הו, סטיבן מופט, אמר בראיון השבוע שהבמאי פיטר ג'קסון כנראה יביים פרק של הסדרה ביום מן הימים. אולי מתי שהוא כן, מכן ש... בינתיים הסרטים של ההוביט מונעים מג'קסון להתחייב לפרויקטים, אבל הוא אומר שהוא מעריץ מושבע של הסדרה והביע עניין רב מאוד בלביים פרק. מתי שהוא... נשמע די מגניב. אולי. אוקיי, סמנו בלוח השנה שלכם, תוציאו אותו עכשיו, אנחנו מתחילים לזרוק עליכם. לוח העשור. לוח העשור, פאקן. מארוול חשפה השבוע את תאריכי היציאה של הסרטים שלה עד שנת 2019. השבוע אנחנו מקבלים את שומרי הגלקסיה, ממש השבוע הוא יוצא. יש. במאי 2015 אנחנו מקבלים את סרט ההמשך להנוקמים, שיקרא Avengers Age of Ultron. דבל יש. אנטמן יגיע לנו ביולי 2015. יש קטן. וקפטן אמריקה השלישי יגיע לנו במאי 2016. יש משולש בפטריות. ביולי 2016 נקבל סרט נוסף. ואז שלושה סרטים ב-2017, שאחד מהם הוא שומרי הגלקסיה 2. נכון. שלושה סרטים ב-2018, ועוד אחד במאי 2019. עכשיו, השארות, תור 3, אחד מהם, נכון? כן. אתם איתי? איירון מן 4, נכון? כן. כמעט בטוח שזה יקרה. דוקטור סטרנג', כן, זה קורה. בלק פנת'ר. בלק פנת'ר, וסרט לענק הירוק, לדעתי. ועדיין אין מיז מרוול. ועדיין אין מיז מרוול. אהבתי את הפוסטר ב-9 גג. שהראו שם Avengers 3 Civil War. כן, כן, כן. רגע, ואז, וזה משאיר לנו פה עוד סרט אחד, הסרט שיסגור את הרשימה, Geek Out vs. Avengers, הקרב על הגיק טאג. נכון? בדוק. כן, ברור. השנים הקרובות הולכות להיות חמות. טוב, אמרו, למרות שזה לא הוכרז בראשית בקומיקון, אתר החדשות הקוריאני K-Drama Stars עדיין מתעקש שבקרוב יוכרז סרט ספון. לפני קומיקון הם אמרו שהולכים להכריז על סרט ספון בכיכבו של ג'יימי פוקס. אם יש אתר שאני סומך עליו לגבי ידיעות ספון, זה אתר דרמה קוריאני. ממש, כאילו. ואחרי שזה לא הוכרז, הם הוציאו ידיעה יותר מתונה שייתכן וההכרזה תבוא בקרוב, וכנראה שפוקס מעוניין בתפקיד. אז אני הייתי קונה לזה שני כרטיסים בבקשה. גנבתי את זה, אבל זה כנראה רק שמועה. השחקנית היילי אטוול אישרה שהסוכנת פגי קארטר תופיע ב-Avengers Age of Ultron. מגניב כל כך. אנחנו עוד לא יודעים אם היא תופיע בפלאשבק או כאישה זקנה בהווה, כמו שהיא הייתה בחייל החורף. הסרט יוצא במאי 2015, אבל הסדרה הסוכנת קארטר עדיין אין תאריך. איי. עוד בערך בנושא הזה. בערך. השחקנית לוסי לולס, שמוכרת לרובנו כזינה, היא לוהקה לעונה השנייה של הסדרה סוכני שילד, לתפקיד של איזבל הרטלי, סוכנת שילד ותיקה. מארוול חשפה בקומיקון שגם דמותה של בובי מורס, הידועה כמוקינגברד, תופיע בעונה החדשה שמתחילה בספטמבר. עוד בטלוויזיה, טריילר ראשון לסדרת הטלוויזיה Halo Nightfall, שמבוססת על משחקי Halo, הגיע השבוע הטריילר ונותן לנו הצצה למה שנראה די מגניב. הנשקים, החליפות, הכל יקוח ישר מהמשחקים, עשוי ממש טוב. מה שבאמת מגניב הסדרה הזו זה שהיא תתחבר לעלילת המשחקים ותיתן רקע להיילו 5 שייצא ממש בקרוב. שני מנדרינים בבקשה. ראש אולפן מרוול קווין פייגי אמר בשיחה עם IGN כי אכן קיים עוד מנדרין ביקום של מרוול. כזכור, המנדרין שאותו גילם בן קינגסלי התגלה כטרבר שלטרי, שחקן בריטי כושל שלא באמת היה איום על העולם, אבל פייגי אמר שהכוונה תמיד הייתה שהיוצרים של המנדרין השתמשו בהשראה של הדמות האמיתית שקיימת ביקום, ועוד הוא אמר שייתכן שרד סקול גם שם בחוץ ולא מת בסוף של קאפ אחד. זה מאוד מאוד מגניב, אני ממתין לזה. יוגו וויבינג יחזור. שים לי אקסטרה בייקון. הבמאי דון מייקל פול פלט בבלוג שלו שבקרוב מתחיל לעבוד על ריבוט לסרט האימה הקלאסי Tremors. Tremors או בעברית פחד עד מוות, הוא הסרט המעולה ההוא עם קווין בייקון והתולעים הענקיות שמתחת לאדמה ואוכלות אנשים במדבר. לא דיון, לא דיון, זה לא זה. לטרמורס היו שלושה סרטי המשך, אפילו סדרת טלוויזיה, הוא אחד הסרטים האהובים עליי בכל הזמנים, כל גיק יכול להזדהות עם להתאהב. זה בין הקומדיות אימה היחידות שהם עבדו. לגמרי. כל גיק יכול להזדהות עם הקטע הזה של להתאהב בסרט שראית אותו כל כך אהבת אותו, שראית אותו איזה 1,000 פעמים. אני כשהייתי בן 10 היה לי אותו בווידאו, הקלטתי אותו מהטלוויזיה, ראיתי אותו כל כך הרבה שהקלטת הפסיקה לעבוד וידעתי את כל הדיאלוג של הסרט בעל פה. אז מה שלא בסדר פה זה לא שהייתי ילד חרשן, אלא שההורים שלי נתנו לראות סרטי אימה די מזוויעים בגיל 10. מקרה קלאסי של הזנחה.
זהו לחדשות השבוע, אם לא הזכרנו את זה. כנראה שזה לא היה בקומיקון. חושבים שפספסנו משהו, רוצים להמליץ על נושא לפרק הבא, אתם יכולים ליצור איתנו קשר בפייסבוק. גיקאוט נמצאת תחת גיקסטר בעברית או באנגלית. בטוויטר אנחנו @geekoutil, והמייל שלנו geekout@geekster.co.il. אותי אפשר למצוא בפייסבוק תחת ינאי בן נוח בעברית או באנגלית, ינאי באנגלית, מהייתים YANAY, ובטוויטר אני @ynaibn. אותי אפשר למצוא בפייסבוק באנגלית אבנר מירב עם Y, או בעברית אבנר מירב עם יוד, ובטוויטר כרוכית אבנר 82. אותי אפשר למצוא בערוצים המקובלים, בפייסבוק ובטוויטר, כי הדס ניסן. לפני שנמשיך בתוכנית, יש לנו עוד כאן תזכורת או הכרזה שבעצם הכרזנו עליה בפרק הקודם. אנחנו עכשיו בפרק 48 של גיקאוט, ובעוד שבועיים נגיע לפרק 50, פרק היובל. והחלטנו לעשות משהו מיוחד. זה לא פרק היובל? היובל. קראתי לחבר שלי יובל, כי חשבתי שזה לא? במיוחד בשבילו. והחלטנו לעשות משהו מיוחד כדי לציין את זה. אנחנו הולכים להקליט את פרק 50 בלייב מול קהל. והקהל הזה הוא אתם. נכון, אנחנו מזמינים אתכן ואתכם, המאזינות והמאזינים שלנו, להיות בקהל. זה יהיה פרק קצת שונה עם כמה הפתעות ממש מגניבות, והקהל יוכל להשתתף, לא חייבים, מי שרוצה יכול סתם לבוא ולשבת. ההקלטה פתוחה לכל הגילאים, אז תביאו חבר, תצטרפו אלינו. זה קורה ב-10 באוגוסט, יום ראשון, בשעות הערב, במרכז הבינתחומי שברחוב כנפי נשרים 1 בהרצליה. יש איבנט בפייסבוק עם כל הפרטים, דרכי הגעה, כל מה שצריך לדעת נמצא שם, ואם יש לכם שאלה, כל שאלה, פשוט תשאלו אותנו בטוויטר או פייסבוק האישיים שלנו, בטוויטר תוכנית, @geekoutil, או שתכתבו באיבנט, ופשוט נענה לכם, זה מאוד קל, ותבואו כי יהיה מגניב מאוד. בבקשה, תבואו, אחר זה יהיה ממש מביך. גיקטאג, בשבוע שעבר שאלנו אתכם, אמרנו שסטנלי רוצה שקווין סמית יביים סרט של מרוול, ושאלנו אתכם איך לדעתכם נראה סרט כזה. ההשטג שלנו, הגיקטאג, היה השטג גיקלרקס, אז בואו נראה מה כתבו לנו. הדר תומס פרי כותב לנו בפייסבוק, אם הוא יביים את דדפול, זה בהחלט יהיה אפיקנס אוברלואוד, רק שיזכור, בן אפלק כבר תפוס, ומדימן, ביקש להגיד את זה ככה, מדימן סתם חסר אישיות, אז אולי כדאי שישחק את הוקאי. האמת שג'ייסון מיוז בתור הוקאי, בתור דדפול, בתור דדפול, יכול להיות מעולה. דדפול נוץ. כן. האמת שהדר צודק, אבל אם יש סרט מרוול אחד שקווין סמית מתאים לביים, זה סרט של דדפול, נכון? כן, לגמרי. עזבו אתכם מבטמן נגד סופרמן, בואו לדדפול נגד טאקוז. גדעון לב אלי כותב לנו בפייסבוק, מקווה שיותר כמו דוגמה מאשר ג'יי ובוב השקט. ובכן, גדעון, פספסת את ההזדמנות להכניס את מרק המל ליקום הסינמטי של מרוול. נייס וואן. יכולת כאילו לעשות את זה קנוני. יונתן אמירן, @JohnnyAmiran, כותב לנו בטוויטר. מזכיר לנו שמט דיימון, הוא מזכיר לנו שמט דיימון כבר שיחק את לוקי בדוגמה, שהוא צודק. יונתן מציע את הסרט תור נגד מפלצת החרה מדוגמה. גולגופה. הגולגופה, כן. יונתן, זה ברוח שסור ינצח את הגולגופה, אבל באיזה מחיר? אגב, אני יודע באיזה מחיר. במחיר של מטהר אוויר. במחיר של ניקוי יסודי למיולניר אחר כך. אגב, יונתן אמירן, קראתם את הכתבה שהוא כתב בגיקסטר על MF Doom, הראפר נבל העל הראשון בעולם? ראיתי את הכותרת, לא הספקתי לקרוא, זה נראה לי מגניב, אבל לקרוא, מאזינים, קראו את הכתבה הזו, היא בגיקסטר. הגיקטג השבוע, איך ייראה פרק של דוקטור הו שיביים פיטר ג'קסון? הגיקטג שלנו, # גיקסון, גימל יוד קוף, סמך וו נון, גיקסון. הדס, איך נראה דבר כזה? אני חושבת שאנחנו כולנו יודעים שהפרק יהיה באורך של 7 שעות, הוא ישוחרר ב3 פרקים לאורך תקופה של כ-4 שנים, והחלק הראשון יהיה הדוקטור הולך בשדות ושר לעצמו. תשמע, אני חושב, הדוקטור הרי נורא חכם, אז אני חושב שהוא כבר בתחילת העלילה יבין שזה פרק שמביא עם פיטר ג'קסון, אז הוא יקפוס את תור הטרדיס, ידלג לסוף, יחסוך לעצמו 4.5 שעות של הליכה ו5 סופים שונים. זהו, לאיזה סוף הוא יפוץ, יש יותר מאחד. אני גם אומר, זה כמו הוביט, זה יתחיל בתור פרק שמבוסס על תסריט של 40 עמודים, 40 דקות, ומהר מאוד יהפוך ל3 פרקים עם קרבות שלא יהיו בחומר מקור. אני מאוד מחכה, אגב, לסצנה שבו הדוקטור בתוך הטרדיס, והם נסחפים בנהר, והאורקים יורים עליהם חיצים, זה יהיה מאוד יפה. ניתוח חדשות מרוול, חברים, קומיקון נגמר, מרוול הכריזה הכרזות, לא, זה לא עובד פה, מרוול הכריזה לנו הכרזות, ועכשיו אנחנו חייבים לעצור רגע ולהסתכל מה היה שם, בואו נראה, מה הדברים החשובים. תראה, קודם כל דיברנו על הפוסטר במבזק, זה מאוד מאוד מגניב, זה גם מראה לנו, אני חושב, יותר מהכל את האווירה שהולכת להיות באבנג'רס 2. אם באבנג'רס הראשון... כן, לא, אבל אם באבנג'רס הראשון... בעיקר באולמות, יהיה מאוד צפוף. אנחנו ראינו אותם כאילו... לומדים להיות צוות, וברגע שהם למדו להיות צוות, הם פשוט ניצחו, נהיו בלתי מנוצחים. פה הם כבר יודעים להיות צוות, ופתאום יש להם אתגר שהוא, לפי הפוסטר, נראה גדול עליהם. זה ממש ממש מגניב, כמו שראינו, ראינו דיז'ן פעם ראשונה, שוב, כמו שאומרים, אקוזו. יש בנו של ויז'ן. גם גב, ראינו גב, יופי של גב, גלימה. כן, ראינו את הלק רך ופלומתי. כן, זהו, יש להלק שערות בחזה. כן, כן. ודיברנו על זה לפני הקלטה, אתה
את רוצה להעלות את עניין השערות הלבנות, או ש... כן, האמת שזה מוזר. הגענו להסכמה פה. לא, לא, רואים, אני לדעתי מסתכלים טוב על הפוסטר, רואים גם על החזה שלו וגם על השיער שלו, שערות קצת לבנות. אני חושב שזה בגלל שהוא ממודל על מרק רפלו, שגם לא יש סולט אנד פפר כזה בשיער. כן, אבל אני לא רואה שם שיער לבן. לא, גם אני לא. על החזה זה סתם, זה אזור בלי שיער, שהוא גלימינג כזה, הוא מנצנץ מזה. אולי זה הקרקות הזאת שעושה לך, נראה כאילו זה לבן. כן, מה זה נקרא, אתם שומעים עכשיו דקה של דיבור על שיער בחזה. זה של הלק. בהחלט, כן. אתה רואה את זה על כל מה ששיער הזה של הלק. כן, זה הספין הופך הכי מוצלח. כן, לא, זה ממש מגניב. אנחנו סוף סוף רואים בחצבה של אולטרון נראה. אנחנו רואים שוויז'ן, אגב, ויז'ן בפוסטר נראה כאילו הוא עוזר לאבנג'רס, כאילו הוא בצד של האבנג'רס. שלי זה היה ברור. לא, זה שזה, וגם קוויק סילבר וגם סקארלט וויץ', כולם נראים כאילו הם נלחמים באותו צד. אבל העניין, כאילו קוויק סילבר, הם אנחנו יודעים שניהם שהם מתחילים בצד הרשע. נכון, וגם ויז'ן מתחיל בצד הרשע. אגב, חובה, אני לא יודע אם שמתם לב. אף אחד לא מדבר על ברון וון סטראוט. איך קוראים לו? סטראקר. סטראקר. אף אחד לא מדבר עליו, שם שמים לב. אנחנו זוכרים שהוא הולך להיות הווילן השני של הסרט. כבר ראינו טיז שלו בסוף של קאפ, קפטן אמריקה. שם שמים, לא שוכחים, כן? כאילו, שימו לב, לא סתם לא מדגישים לנו אותו. לא סתם רק מדגישים את... אגב, הפסי לד הכחולים על החליפה של בלק ווידו, אני ממש מקווה שזה אומר כאילו משהו על החליפה ולא סתם שהיא הולכת לברנינג מן אחרי זה. כאילו, לא, כי אין לזה, אחרי זה סתם כאילו, היי, איזה מגניב, אבל כאילו, היא אמורה להיות בלק ווידו, היא אמורה להיות מרגלת, יש היגיון בחליפה השחורה שלה. לשים על זה פסים זוהרים, זה קצת פחות הגיוני למרגלת. זה יותר בטוח, אבל בדרכים. זה היה יפה מה שהם עשו לנו עם כל עניין הפוסטרים שבאים בהרכבה פאזל כזה, וזה היה ממש ממש מגניב. אתם ראיתם את הפרצוף המטומטם של הוקאי? הוא נראה ממש מטומטם. הוא לא נראה מטומטם, הוא נראה, אוי לא, הבאתי חץ וקשת לקרב מטווח מטר. זה הפרצוף שלו. אבל, אוקיי, עוד הכרזה הגדולה שיצא משם זה ילו ג'קט. כן. מיסטר קורי סטול הולך לשחק את ילו ג'קט. מי זה ילו ג'קט בכלל? אז זהו, שילו ג'קט, אני אגיד לכם מה, אני נכון, לא קראתי כל חוברת שקיימת של מארוול מן הסתם. ילו ג'קט שאני מכיר זה הנק פים. הגרסה המרושעת של אנטמן. כאילו, ילו ג'קט, תשמע, בעולם הטבע ילו ג'קט זה סוג של צירה שאוכלת נמלים. כן. אבל ילו ג'קט זה... Do not want. כן, ילו ג'קט זה הנק פים, אז אני לא יודע איך נתנו את התפקיד למישהו אחר, אבל שוב, אני לא כל כך בקיא בהיסטוריה הקומיקית של אנטמן, אז יכול להיות שיש שם משהו שאנחנו לא מכירים. אוקיי, דיברנו על מארוול, ועכשיו הגיע הזמן לדבר על הצד השני שלה, גם על, לא באמת הצד השני, לא בריטים או משהו כזה, אבל DC. DC זה הצד השני של AC. לדיסי גם היה פאנל מאוד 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 מעניין, הם הכריזו על מספר דברים מגניבים, וביניהם בגדול, החליפה של וונדר וומן, אבל זה מבחינתי בעדיפות משנית לטיזר שהם הראו של בטמן וסופרמן. אז בוא שנייה נסגור את עניין החליפה של וונדר וומן בזה. ראינו את החליפה שלה שהיא באמת, מבחינת צבעוניות, לא כל כך דומה למקור. לא, זה חום. לא ראיתם צבע של חליפה. ראיתם תמונה שהיא כמעט מונוקרומטית, לא ראינו צבעים, החליפה לא נראית כך. זה כמו להגיד, היי, למה בטמן הזה הוא שחור לבן? לא ידעתי שבן אפלק הוא שחור לבן בתמונה האיש הזה. זו תמונה שעבר עליה. לא, זה לא אותו דבר, אבל אני חושב, אני דווקא אוהב את זה. כי הרי וונדר וומן, היא נורא מצועצת ונורא בצבעים של Red, White and Blue, בגלל שהיא הייתה, כשהיא יצאה, זה היה נורא נפוץ בקומיקס שאלה היו הצבעים של גיבורים כמו סופרמן וכו'. זה שנתנו לוק שהוא יותר כמו זינה דה ווריור פרינסס. זה כמו שריון מאור. החליפה עצמה נראית מצוינת. היא בעצמה ווריור פרינסס. כאילו, היא אמזונה, היא נסיכה, היא מיתולוגיה יוונית. אבל למה עקבים למען השם? עקבים בתמונה, לא ראיתי לסתם תלב. היא על פלטפורמות. והאמת שזה נראה לי קצת משעמם, היא נראית כמו ריבוט די אגום של זינה, ואני קצת חוששת לדמות שלה. אני חושב... גל גדות עדיין לא נראית לי כמו וונדר וומן, אני מצטער, עם כל האימונים היא עדיין לא... בגלל שהשורשים שלה הם יווניים, במיתולוגיה היוונית אני דווקא חושב שזה מגניב שלקחו, שיש לה לוק שהוא באמת, גם מבחינת דומה למיתולוגיה היוונית, גל גדות היא שחקנית עם לוק ים תיכוני, אני חושב שזה אחת הסיבות שלי עקו אותה. כן, כן, אין ספק. ודווקא אני אהבתי את התמונה יותר מאשר שאהבתי את כל Man of Steel הראשון ביחד. אוקיי, אז בואו נדבר על הטיזר. פאקינג. בטמן על הגג של איפשהו בגות'ם, מדליק את הבט לייט הזה, איך זה נקרא? בט סיגנל. והוא בפאקינג חליפה! הוא בחליפה של, למי שלא מכיר, החליפה של דארק נייט ריטרנס, של פרנק מילר, חליפת מק, שהיא מכנית, הוא נלחם בה עם
בתוכה הוא נלחם בסופרמן. כן. היא עשויה, יש בה חלקים שהם עשויים מקריפטונייט, והיא ראש גדול כזה, והיא מגניב, ועיניים זוהרות. עיניים זוהרות של מסכי LCD קטנים כאלה. LSD, של טריפ LSD. אתם ראיתם את זה? אני לא יודעת, הטיזר שאני ראיתי הראה לי שני גברים שבוהים בזה בזה. הייתה חסרה לי קצת מוזיקה רומנטית. עם עיניים בורקות. כן, אני לא חושב, דאס, שהם הולכים לכיוון הזה בסרט הזה. אם לזה את מתכננת, תתאכזבי. בטמן לב סופרמן, ככה היא אמרה שזה. בטמן לב סופרמן. זה פאקינג כאילו מטורף. אם מישהו מזין למילים האלה שיוצאות מהפה שלי עכשיו, הוא עוד לא קרא או ראה את הסרטים, או את הקומיקס של The Dark Knight Returns, פאקינג, איך שהפרק הזה נגמר, go fucking do that, כאילו חובה, חובה, חובה. כן, אתה יודע מה אני חושב? אני חושב שיעשו, מה שיעשו בעצם לדעתי, ביקום של עכשיו הסינמטי החדש של DC, בגלל שהסטנדלון של בטמן יוצא רק ב-2019, הם יעשו מהפך, את החצי השני של דארק נייט ריטרנס הם יעשו כסוג של רקע לעלילה בבטמן נגד סופרמן, ואת החלק הראשון של דארק נייט ריטרנס כסרט סטנדלון של בטמן ב-2019. זה לדעתי מה שיהיה, וזה גם מסתמן ממה שאנחנו רואים מהתכנים. שזה גם יתרחש לפניו? כן. כרונולוגית? לא, לא. לא, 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 זה לא משנה, לא, אני מדבר על העניין של, שכל כזה של לחזור מפרישה וכאילו, שגותם מתדרדרת לפשע ו-overrun by gangs וזה, והוא נאלץ לחזור כמו בחצי הראשון, והקטע עם נגד סופרמן זה כמו בחצי השני. לדעתי, כן, זה מאוד מאוד מגניב, נראה שפרנק מילר הולך להיות השפעה גדולה יותר על DC Universe, ואני ממש ממש בעד, כן, מאוד מאוד בעד. מפעם לפעם אנחנו בגיקאט אוהבים להביא לכם סקירה של משהו גיקי ומגניב. השבוע סרט הרקולס, מבוים על ידי ברט רטנר, שבין היתר ביים את ברט רטנר, שביים את סרטי שעת סי ואקסמן השלישי. בתפקיד הראשי, דוויין דה רוק ג'ונסון, דוויין דה רוק שזאם ג'ונסון. אז זהו, מה שהתחלתי להגיד לך קודם. שזאם, זה ראשי תיבות, בוא נראה אם אני זוכר את הכל. זה ראשי תיבות של סמסון, אפולו, לא, סמסון, הרקולס, אפולו, זוס. אני לא זוכר את כולם, אבל בקיצור לא, זה כל מיני דמויות כאילו מיתולוגיות, אז the H stands for Hercules. וואלה, מגניב. אמדאוס מוצרט. וואו. מעולה. הסרט מבוסס על הקומיקס Hercules, The Thracian Wars של סטיב מור, תחת הלייבל Radical Comics. זה קומיקס שמאוד מאוד נחשב עבור עבודת הרקע שהוא עשה. זאת אומרת, המחקר על יוון ועל הסיפור של הרקולס וכל העניין, והסרט לא כל כך מתייחס לקומיקס בכבוד הראוי לו. הוא מתייחס לטריילר של עצמו בכבוד הראוי לו. כן. אוי, את יודעת מה זה נכון? אחרי שראיתי את הסרט, ראיתי את הטריילר בקולנוע לפני סרט אחר, והטריילר לגמרי מטעה. כן, הטריילר. לגמרי שקרן. כל מה שנראה מעניין בטריילר הוא בעצם מונטאז' של בערך דקה בתחילת הסרט, וזהו. כן. וזהו. וזה נכון, אבל זה ממש מעצבן. זה נכון, מה שאת מדברת עליו זה בעצם המבחנים של הרקולס שהוא צריך להרוג את האריה ואת ההיידרה וזה. ובעצם הרעיון של הסיפור הזה זה שכל הדברים האלה הם שקר והם סתם חלק ממיתוס שנבנה סביב אדם. הם לא שקר, הם הגזמות. הם הגזמות, אוקיי. וזה הדבר הכי שאהבתי בסרט. וגם הטריילר הזה הוא לא שקר, הוא הגזמה. כן. לא, אבל לא הוא שקר. כאילו, הם פשוט מוכרים סרט שזה לא הסרט הזה. זה בדיוק העניין. תשמע, זה לא כמו אף סרט הרקולס שנעשה בעבר, זה הדבר הכי שאהבתי בסרט. שמראים לך איך, בעצם אין לך כמעט שום דבר על טבעי בסרט, כן. ואיך נבנית לך אגדה. יש לך שני דברים שהם פסבדו על טבעיים, אבל אפשר עוד איכשהו להסביר אותם במסגרת הרציונל. Mm-hmm. אבל כאילו אין שם שום דבר, הוא לא באמת בן של אל, כאילו, או שכן, כאילו, אתה לא יכול לדעת בדיוק, אבל כאילו איך נוצר מיתוס. וזה הפרמיס של הסרט, וזה מאוד מאוד אהבתי. חוץ מזה, אבל, ענק, העלילה צפויה להחריד. ושחוקה, איזה קלישאות. וגם, הם לא יודעים שלשילד וול קוראים פלנקס, או פלנגה? זה נראה יותר רומאי מאשר יווני הקטע הזה, האמת. לא קשור, אבל כאילו, don't dumb it down, אל תגידו שילד וול, תגידו, יש לזה שם לדבר הזה. להרקולס יש צוות בסרט הזה, הוא לא נלחם לבד, יש לו את החבר הבריטי שהוא בעצם יווני, כפילה של ניקול קידמן, פליט מהסדרה ויקינגים, נרקומן בלי תקציב, והבן דוד החננה שלו שמסתובב איתו בזמן. יש לי שאלה, שתי שאלות לגבי החבורה הזאת שלו. כן. שתי שאלות לגבי החבורה הזאת שלו. אחד, הוא מציג אחד מהם כספרטני, ואז הוא אומר, גדלתי אותו ברחוב ביחד. כן. מה? אוקיי, שתיים. הם גדלו ביחד ברחוב, ולא יש מבטא אמריקאי, ולא יש מבטא בריטי. איך, מה, איך, מה, איך? ושאלה אחרת, טיידיוס, הוא הפרי אדם הזה, נמצא כניצול בודד בקרב, והוא לא דיבר מעולם מילה. איך הם יודעים איך קוראים לו?
תעודת זהות. זה ממש הצבן אותי. הדמות הרקולס עצמה, אין לה שום מגרעות, הוא לא מתפתח, הוא לא לומד שום דבר. הוא מספיק מפותח לדעתי. הקלישאות הכי שחוקות. יש בחורת אקשן סמלית בחולצת בטן, עם חץ בקשת, יש את אדון אקספוזיציה, יש אישה במקרר, ויש מונטאז' אימונים. זה היה פשוט, כאילו ברצינות, אשתו של הרקולס, אנחנו ראינו את התחת שלה, כן. ואז אותה מרוטשת הרצפה. זה בעיה, כי וזהו. באמת, אני חייב לשאול אותך, אני ראיתי את זה, שוב, בטריילר, אחרי שראיתי את הסרט, ראיתי את הטריילר, ורואים שם את התחת שלה, רואים את התחת בסרט, כי אני לא זוכר כן. את זה מהסרט. יש לי שאלה, ולמה במונטאז' לא היה שיר 80's? רואים אותה פעמיים, לא היה שיר. אולי שלוש. נכון. טוסיק מרוטשת על הרצפה, בחורה במקרר. תראו, אבל אתם חייבים לתת נקודה אחת ממש ממש טובה לסרט הזה, שכל פעם שהלוחמים צועקים, הרקיוליז, הרקיוליז, אז אתם יכולים לשבת בקהל ולעשות, הרקיוליז, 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 זה ממש טוב. אז לפחות יש את זה. בכל שבוע אנחנו מביאים לכם משהו מגניב שעלה ברשת שלנו, משהו שאתם פשוט חייבים לראות. השבוע, ג'ון סטיוארט וסטיבן קולבר שמעו שיש תפקיד בסטאר וורס והם מתחרים עליו. כל מי שאוהב את ג'ון סטיוארט או סטיבן קולבר, פשוט, או סטאר וורס, או באופן כללי דברים. דברים. חייבים, אתם חייבים לראות את זה, ממש. אני אוהב דברים. אני אוהב דברים. באמת? אני אוהב גברים. אם יש לכם משהו שאנחנו חייבים לראות, אנחנו נשמח מאוד ואולי אפילו נמליץ עליו בגיק אאוט. בסוף הפרק ניתן דרכי יצירת קשר איתנו. אני מרגיש קצת, שנייה, בואו נעצור שנייה, אפשר לעצור רגע, יש לי קצת התכווצויות, קליק. זה הזמן הזה בחודש, החודש הקרוב, את תרבות הגיק. בואו נתחיל מסרטים. בשבעה באוגוסט, צבי הנינג'ה חוזרים בסרט חדש בבימויו של ג'ונתן ליבסמן, ובהפקת מייקל ביי. אני רק אומר, אל תסנאו לפני שראיתם את הסרט, בסדר? אולי תפתעו, אולי זה עוד יהיה סרט טוב, אתם לא יודעים. ב-21 באוגוסט, עיר החטאים על מה להרוג, סרט ההמשך של רוברט רודריגז ופרנק מילר, המבוסס על הרומנים הגרפיים של מילר. אם לא ראיתם את הראשון, רוצו להשלים, אחד מסרטי הקומיקס היותר מוצלחים שהיו. לוסי, באותו תאריך, סקארלט ג'והנסון היא בלדרית סמים, שסם חדש דולף לה לתוך הגוף, ונותן לה כוחות על, נראה מאוד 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 מגניב. וב-23 באוגוסט, ג'ים ג'רמוש מביים את תום הידלסטון, שהוא משחק את לוקי, ואת טילדה סווינטון, שניהם הם אוהבים מרפדים בני מאות שנים בימינו אנו. במשחקים נשברה קצת הבצורת של הקיץ. יש לנו את סייקרד 3, שזה משחק אקשן RPG שיוצא ל-PC, PS3, Xbox 360 ב-5 לאוגוסט. משחק אקשן RPG זה משחק אקשן רול פליינג גיים, לא משחק אקשן שבו יש לך רק נשק אחד שהוא RPG. כן. שלא יבלבל את המאזינים. יש את אולטרה סטריט פייטר, שזה עדכון של סטריט פייטר 4 עם שלבים ודמויות חדשות. יש 9 גרסאות לכל סטריט פייטר. הם מוסיפים שם את אולטרון. זה יוצא ב-8 לאוגוסט. יש את ריזן 3, זה עוד אקשן RPG. משחק הכנת אורז, כן. כן, ב-12 באוגוסט. יש את הו-הו-קאם, שזה מין משחק אקספלוריישן ביזרי כזה. ואתה הו-הו-קאם. זה נשמע, זה מאוד מוזר, אבל זה נראה ממש מעניין. זה יוצא גם כן ב-12 לאוגוסט לסוניים למיניהם. יש את Infamous First Light, שזה הרחבה, אבל הרחבה נפרדת. כן, זה נראה טוב. כן, זה יוצא ל-PS4 ב-26 באוגוסט. ויש את Wasteland 2, שזה הסיקול הרשמי של Wasteland, שהוא היה המורה הרוחני של Fallout. וואלה. וזה יוצא ל-PC, Mac ו-Linux, מתי שהוא בסוף אוגוסט. Cool stuff, cool stuff. בסדרות, ב-2 באוגוסט, זה אומנם לא סדרה אלא סרט, אבל זה סרט טלוויזיוני, Sharktopus versus Terracuda. הסרט הבא בסדרת Sharktopus, כי יש יותר מאחד. רשת סייפיי האמריקאי בנוסחה קלאסית של אם זה לא מקולקל, תן לזה להילחם בשארקטופוס. ב-23 באוגוסט, הוביאנים צהלו. דוקטור הוא חוזר לעונה השמינית עם הדוקטור החדש פיטר קפלדי. ה-BBC מוכיחה שוב שהיא גדולה יותר מבפנים. זהו בסדרות. טוב, בקומיקס, DC מציגים ב-20 באוגוסט את קומיקס. את The Multiversity, שזה גרנט מוריסון, הכותב המאותר והמוכר והסקוטי. גרנט מוריסון. וזה איזשהו אירוע אפי שבו יש בערך כל 52 היקומים של המולטיברס של DC, זה נראה מאוד מאוד מעניין. מרוול מביאים לסיומו את אירוע אוריג'ינל סין עם אוריג'ינל סין 8 ואוריג'ינל סינס 5, פלורל.
ויהיו לנו annuals גם של Guardians of the Galaxy וגם של Wolverine, שזה יכול להיות מאוד מאוד נחמד. ו-Image, מעניין, יש את חוברת ראשונה של The Fade Out, שמי שכתב אותה זה אד ברובייקר, שיש לו כמה וכמה סיפורים טובים וספורים של מארוול. כן, כתב קפטן אמריקה, כתב דברים שאנשים זה. זה מה שיהיה לנו בקומיקס בחודש אוגוסט. חכו לספטמבר, אוקטובר, אז יש חוברות באמת, באמת מגניבות ומלן. ולכו בינתיים לראות את Guardians of the fucking Galaxy. כן, זה אמור לתת לכם nerdgasm שימשך עד סוף אוגוסט. ועכשיו, אחת מהפינות המתחלפות שלנו, השבוע Geekomendation. זו פינת המלצה, ואנחנו ממליצים על משהו גיקי ושווה, שלא יוצא לנו ככה סתם לדבר עליו. השבוע אני רוצה להמליץ על סדרה. דיברנו קודם בתוכנית על דוקטור הו של ה-BBC, וכמובן ל-BBC ובכלל הבריטים יש המון סדרות מעולות, כמו שרלוק, לותר, Survivors, שאני לא ראיתי, אבל המלצת לי ואני רוצה בהזדמנות. אני רוצה השבוע להמליץ על סדרה בריטית אחרת, ודווקא לא של ה-BBC. יוטופיה. היא נקראת יוטופיה, סדרה. יוטופיה שייכת לצ'אנל 4 הבריטית, והיא סדרה שהיא לא פורמט אמריקאי, זה פורמט של 6 פרקים בעונה. העונה השנייה עכשיו ממש התחילה לפני שבועיים. העונה הראשונה שלה הייתה ממש מצוינת. יוטופיה מספרת על קבוצה של אנשים גיקים, אספנים, שהם מעריצים של רומן גרפי, ספר קומיקס שנקרא The Utopia Experiments. לפי השמועה בעולם של יוטופיה, מי שכתב את הספר הזה השתגע, ובבית משוגעים הוא כתב תסריט להמשך של הקומיקס הראשון, וההמשך הזה חוזה את כל האסונות הגדולים ביותר בעולם שקרו, כאילו. שזה כבר, זה נשמע ממש מגניב הזה. אז הם מנסים להשיג את התסריט הזה דרך פורומים וחוקרים וזה, זה ממש כאילו קרוב כזה לבית שלנו, אתם יודעים, זה ממש גיקי כזה זה. עכשיו, מהרגע שהם משיגים אותו, הם מגלים שהם לא היחידים שהם מנסים להשיג את זה, אלא גם The Network, ארגון סודי ורצחני מנסה להשיג את התסריט הזה. ואותם עכשיו, כן? הם בעצם הסתבכו במשהו way over their heads. מפה הם בעצם נמלטים על החיים שלהם, הם נותנים לנו אחלה כאילו סדרת מתח וקונספירציות. זה מתפתח למקומות מאוד מאוד מעניינים, זה לא סייפיי, זה לא זה, זה מאוד סיי. אוקיי, זה מאוד מדעי. מה טוב בטלוויזיה הבריטית ולמה אנחנו רואים את כל הדברים האלה קורים שם? בגלל ה-BBC. ה-BBC זו חברה ממשלתית. אוקיי. אין להם שום לחצי רייטינג מטורפים. אז הם נתנו דרור להפקות מקור שלהם. כן. זה ספציפית אגב לא ה-BBC. לא, לא. אבל אני אומר, זה יצר תרבות שבה אתה חייב ליצור איכות מאוד מאוד גבוהה כדי להתחרות אחד עם השני. מסכים איתך. וזה מה שמדהים, וזה מה שחבל שלא קורה בארץ שלנו, כי יש לנו ערוץ שידור ציבורי, ואפשר היה לעשות דברים כאלה. חינוכית 23 עושה דברים כאלה. לא, זה אני כאן, היה אפשר לעשות, להפנות תקציבים במקום, לא אגיד לי עכשיו ביקורת על הממסד, אבל אפשר לעשות דברים כאלה, וזה מה שמראה, כשאין לך שיקולי רייטינג, אתה דווקא בסופו של דבר תביא לתועלת הכלל של הרייטינג, שזה לדעתי ממש... זה מעניין מה שאתה אומר, בגלל שיוטופיה, כאילו, היא מאוד אלימה גרפית. כאילו, זה לא שרואים... אוקיי, יורים שם לאנשים בפרצוף, סבבה? כן. אבל זה לא שאתה רואה פרצוף עם חור. אבל אתה כן רואה שפריץ של מלא דם. מלא. זה יותר קשור לשעות שידור. זה סטנדרטי. זהו, אבל זה לא משהו שאתם תראו בטלוויזיה בישראל. בחיים. טלוויזיה שנוצרה בישראל? לא, בגלל שהשעות של הפריים טיים הם מסחריות, שבהם שמים, אם כבר איזה שהם תכני מקור, שהם להקים להם את עמוס תמם, הם לא שעות שאתה יכול להראות את הדברים האלה. ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו את כל הקטשופ הזה. כן, אתה צריך להבין ש... אבל זה בדיוק עניין. יוטופיה בחסות היינץ. השווקים, גם בבריטניה וגם בארצות הברית, כל כך הרבה יותר גדולים, שאם אתה משיג נתח של אחוז רייטינג, אומרים וואו, כאילו, מימנת את הסדרה. אבל בארץ, מה לעשות? זה לא קורה. יש עונה שנייה ליוטופיה? יוטופיה התחילה עכשיו לעונה שנייה. העונה השנייה, הפרק הראשון מתחיל עשרות שנים לפני, הוא נותן המון סיפור רקע למה שקורה בעונה הראשונה, שזה מגניב כל כך שהם עשו פרק ראשון כזה, ואז ממשיכים בסיפור של העונה הראשונה, וזה מעולה. אני חייב להגיד על אוטופיה, שאחד הדברים הכי טובים בה זה הסגנון הגרפי והאודיו המאוד מאוד מאוד ייחודיים שלה. יש לה מין פסקול אלקטרוני כזה מאוד מאוד ספציפי, כששומעים את זה ישר יודעים שזה אוטופיה. יש לה תנורות מצלמה והמון צבעים מאוד עשירים. אתם מוסיפים על זה עלילה מעולה ופשוט אחלה סדרה, מומלץ בחום. זהו לפרק ה-48 של גיגה, את התוכנית השבועית. על כל מה שגיג. אם יש לכם שאלות, תיקונים או כרטיסים לקומיקון 2015 שאתם מעוניינים למכור, אפשר לספר לנו על זה בדרכים הבאות. לי קוראים ינאי בן נוח, כך אפשר למצוא אותי בטוויטר, סליחה בפייסבוק. בפייסבוק את השם שלי מעניתים ינאי בן נוח באנגלית YANAY. בטוויטר אני @ynaibn, וערוץ היוטיוב שלי הוא youtube.com/ynaicomedy, אפשר למצוא שם פרקים של גיק אאוט. פרקים של גיק אאוט ספוילרי פיקס, קירות סרטים עם ספוילרים. וכיתה סטנדאפ שלי ועוד כל מיני דברים שאני מעלה לשם לפעמים. אבל איך אפשר למצוא אותך? אותי אפשר למצוא בכלוב הקופים, מנסה ללמד אותם הפעם איך מקלפים בננה מהצד השני. אייפ נוט פיל בננה. כן.
אז אפשר למצוא אותי בפייסבוק, באנגלית אבנר מירב עם וואי, בעברית אבנר מירב עם יוד, ובטוויטר, סוף סוף אמרתי זה כמו שצריך, כרוכית אבנר 82. והדס. אותי אפשר למצוא גם בפייסבוק וגם בטוויטר, כי הדס ניסן. אתם יכולים למצוא קישורים רלוונטיים לכל הנושאים שהזכרנו בפרק באתר שלנו. גיקאוט נמצאת בגיקסטר.co.il/גיקאוט. בפייסבוק אנחנו גיקסטר בעברית או באנגלית, בטוויטר אנחנו @גיקאוט.il, והמייל שלנו geekout@geekster.co.il. אני רוצה להזכיר לכל המאזינים על הגיק טאג, איך ייראה פרק של דוקטור הוא, שיבה עם פיטר ג'קסון, איך אתם חושבים שנראה דבר כזה? תייגו עם השטג גיקסון בטוויטר ומנשנו אותנו, או פשוט תגיבו לפוסט בדף של גיקסטר בפייסבוק. לפני שנלך כמה תודות, תודה לרדיו הבינתחומי בהרצליה, בו אנחנו משודרים, 106.2 FM, כל יום שני ב-8 בערב. תודה לוולדיק סנדלר שייצב לנו את הלוגו ועשה את האיורים שלנו. תודה לגוסטבו פרידמן שעורך לנו את הפרקים. תודה לעומר ויול ניניו ולמיר נמנוב שמערכים אותנו בגיקסטר.co.il. לכל פרק של גיק אאוט יש עמוד בגיקסטר עם לינקים לכל הסרטונים, תמונות והנושאים עליהם דיברנו בפרק. ותודה רבה לכן ולכם, המאזינות והמאזינים שלנו שהזנתם. אנחנו מקווים שנהנתם איתנו כי אנחנו בהחלט נהננו איתנו. גיק אאוט פרק 48. אקסלסיור VIP, אקסלסיור VIP בקומיקון, כן.